שלום, אני שרית, אני מפעל תמחש אשקלון, אני מנהלת משאבי אנוש. תמחש זה מפעל שמייצר לוחות חשמל בתקן אירופאי. למפעל תמחש דרושים מפעיל מכונת ניקוב CNC, צריך ניסיון לפחות של שנתיים בתחום, ידע בקריאת שרטוטים. יש לנו צורך במבלטן, חרט, קרסם, צריך ידע בקריאת שרטוטים, ניסיון בהכנת מבלטים. אנחנו גם מחפשים קולטי הזמנות, אם יש לך ניסיון בפריוריטי, ידע בהפעלת מחשב. העבודה היא לנשים ולגברים כאחד. אתם מוזמנים לזום ב-5 בינואר בשעה 11 לשמוע יותר על המשרות. נתראה.